בכיתה יותר גבוהה, אני חושב שזה היה בכיתה ו' או ז', בבית הספר הציוני אצל הרצל, שהוא בינתיים מתרחב קצת במספר התלמידים ועבר לבניין יותר גדול. כל הבניינים האלה לא היו בבתי ספר מלכתחילה, אלא דירות יותר קומה בבניין קיים שהתאים אותו למספר התלמידים שהוא לא היה כל כך גדול. אבל עם עליית היטלר לשלטון, בבת אחת הצטרפו אלינו המון תלמידים יהודים שבאו בבתי ספר לא יהודיים. ואחרי החופשה השנתית, פתאום הבית ספר גדל פי 2, ולאחר מכן עבר לבניין יותר גדול, כדי שיוכל להכיל את כולם. השנה הייתה כבר שנה אחרי עליית היטלר לשלטון, כמה שאני זוכר ב-1934. בבית ספר עצמו לא היה אולם התעמלות, אבל הוא שכר אולם התעמלות מבית ספר אחר במרחק, והוא בשעות אחר הצהריים ששם לא התקיימו שיעורי התעמלות. פעם אחת, וזה במרחק שחייבים היו לנסוע ברכבת עירונית. פעם אחת אני נסעתי ברכבת הזאת, וגם מן הרכבת עד לבניין היה צריך לעבור עוד 100 מטר, אולי קילומטר, וצריך היה לחצות גשר של רכבת בין עירונית. והנה יום אחד כזה של התעמלות אחר הצהריים, אני הולך מן הרכבת העירונית לאולם ההתעמלות, מתחיל לעבור את גשר הרכבת, והנה לעומתי באופן מפתיע מגיע רכב צבאי פתוח, היום קוראים לזה לימור קומנדקה, אז היה אחרת. 2 אנשים ישבו לפנים ו2 מאחור, במדים, 2 אנשים מקצינים עם דרגות, והנהג, ועל יד הנהג ישב לא פחות מאשר אדולף היטלר, המנהיג של גרמניה, שהיה אז בשלטון כבר. זאת הייתה פגישה בלתי צפויה, מאוד מפתיעה. היא נמשכה כמובן רק לזמן קצר מאוד, והם לא שמו לב למזלי לילד היהודי שהולך לקראתם, ממש בכיוון הפוך, במדרכה הסמוכה, וזאת מזרחה צרה מאוד. אבל מה שחוויתי בדקות אחרי זה, השאיר לי רושם עוד הרבה יותר גדול מאשר הפגישה המקרית עם היטלר עצמו. הכנסתי בכלל לרובע של פועלים, רובע של לא עשירים, די עני, שבדרך כלל באותה שעה לא היה מאוכלס ברחוב. והנה אני נתקל בחבורות של אנשים מבוגרים, נשים וגברים, שהתגודדו ובפיהם רק משפט אחד, ובזה פנו אחד לשני. אתה ראית מי עבר פה? את ראית מי עבר פה? Der Führer, המנהיג של גרמניה, הוא עבר פה במפתיע. והדבר הזה השאיר ברושם בלתי רגיל, ואת המושג של מיליטריזם ופשיזם, וכמובן מה שאחר כך היה, אחרי שעלינו ארצה כעבור שנה, זה כבר היה, אנחנו כבר ידענו כבר מפה מה התרחש אחרי זה.